שנה אחרי שנחתמה העסקה לשחרור גלעד שליט, אחד משלושת חברי הצוות הישראלי שניהלו את המסע ומתן המורכב הזה מדבר עם כתבנו יוסי מזרחי. יוסי, שלום. שלום. אתה שמעת ממנו פירוט ככה גם על המגעים, גם על הלחצים של רגע האחרון. גם אחרי הרגע האחרון, אחרי שחותמים בראשי תיבות, אנשי החמאס מגיעים, מאיימים ברגע האחרון לפוצץ הכל למעשה, רוצים שוב את עבדאללה ומרואן ברגותי, את אחמד סעדאת. מדברים על מסע ומתן רגיש עדין במחנה צבאי ליד קהיר, מסע ומתן מזרח תיכוני, שכל הסיכומים של הלילה לא תמיד רלוונטיים בכלל. בבוקר, שתי משלחות, דלת מול דלת, שום קשר ביניהם, אנשי המתווכים המצרים רצים ימינה, רצים שמאלה, נמשך 10 סבבים, כל פעם כמה ימים. הזיהוי הראשוני של גלעד, עוד במצרים אגב, היה באמצעות אייפד שהעבירו למצרים, והישראלים צפו בו כאן ודיברו איתו. לבסוף אחרי 5.5 שנים של עבודה, מאז חגי הדס ואופר דקל, זה נגמר עם 1,000 משוחררים, לפי המחקרים 20% מהם ישובו לטרור, חלקם כבר חזרו לזה. בשבוע האחרון ליווינו את ירון בלום, בכיר בשבק, שהיה מעורב, חבר בצוות המסע ומתן, ודרכו ניסינו ללמוד קצת על הדרמה וההתרגשות הגדולה בסוף. בואו נראה. זה קרה השבוע לפני שנה בבסיס צבאי ליד קהיר. שם ולצידו מספר נוספו בכתב יד. אלו האסירים ששוחררו תמורת גלעד שליט. ראש השבק יורם כהן טס לשם בחשאי כדי לסגור את העסקה. כל אנשי צוות המסע ומתן בחדר אחד, בחדר הסמוך, אנשי החמאס. זה השלב שאתה מבין שאנחנו לקראת עסקה, עם הבנה שעד הרגע האחרון העסק הזה יכול להתפוצץ, מאחר וחמאס עדיין מאססים, עדיין חוזרים בהם, עדיין דרושים דרישות מטורפות. אחרי 30 שנות שירות בתפקידים בכירים בשבק, התבקש ירון בלום לקחת עליו תיק נוסף. זה נקרא שון, תיק השבויים והנעדרים. משמעות המיידית הייתה להיות בין שלושת אנשי הצוות הישראלי שנהלו את המסע ומתן להשבתו של גלעד שליט. אתה מנתק את עצמך מהתפקידים האחרים שעשית, שהם היו סיכוליים לתפקיד שהיום למעשה הוא הפוך ממה שעשית כל השנים. פעם ראשונה אתה נכנס לתמונת המסע ומתן, פורסים לך את התמונה, אתה רואה את הכמות שעליה מדברים, וירון האיש חושב מה? שזה פשוט מחיר כבד, כבד עד בלתי ניתן להבנה איך אנחנו כמדינה עושים את זה. זמן לא רב אחרי שהצטרף כבר היה ברור שהמסע ומתן בתיווך הגרמני תקוע. התמונות האלו, דווקא אלו, הניעו בחזרה את השיח החשאי. אנחנו מזהים שבשלו תנאים לתחילתו של מסע ומתן עם מתווך מצרי. איך הגעתם לשם? מחופשים? לא, ידעו מי אתם? מחופשים, הכל. עולם הדמיונות הוא טוב למדיה, אפשר לתאר לעצמנו, לעצמך שלא מגיעים ועוברים ביקורת דרכונים ואומרים היי והולכים לפירמידות. רוב הפעמים הגיעו לקהיר במטוס פרטי, סחור. זה לא מסע ומתן עסקי. זה מסע ומתן שבו אתה מגיע, שיש מתווך שרץ בין שתי המשלחות, מנסה לסכם עם הצד שלנו סיכומים כאלו ואחרים, או מסרים כאלו ואחרים, ורץ לצד השני. באותם שעות שהוא בצד השני, אתה יושב ומומתים. אנשי החמאס בחדר השני, אתה ראית אותם פעם? אולי לא. בשירותים? פיללתי, אבל לא הצלחתי. היה בידוד מוחלט, לא ראינו אותם. למרות שמבחינתי לא הייתה שום בעיה גם לראות אותם ולדבר איתם. אבל יש בזה מסר. מדינת ישראל לא מדברת עם חמאס באופן ישיר. מה גם שחמאס לא היו מוכנים בכלל ליצור איזשהו שיח כזה או אחר איתנו. בזמן שצוות אחד מנהל מסע ומתן, ישנם עוד שני צוותים. הראשון ממשיך בניסיון להביא מידע על מיקומו של שליט. לצוות השני יש תפקיד ייחודי. ישבו אנשי מום של הצוות המתכלי שתרמו תרומה אדירה ליצירת פרופילים על הנושאים ונותנים ולניתוח כזה או אחר של סיטואציות ואירועים שהיו לנו במהלך השנים. מה זה של הנושאים ונותנים? של החמאסניקים ששם? תבין לבד. 10 פעמים ביקרו שלושת אנשי הצוות במצרים בזמן שבישראל גאו כל כמה שבועות גלי ההפגנות והמחאה. הצד השני התחזק מהרעש התקשורתי והמשך עמדות. בעיניי, רעש תקשורתי ואו רעש של קמפיין שרץ סביב שחרורו, הוא בהחלט הקשיח את עמדת הצד השני. הגיוני,
סביר, אני מניח שהייתי עושה אותו דבר כמשפחה, אולי יותר. מצאת קורלציה כזאת? כן, פה בהחלט. פה מחאה, כן. בדיוק שבוע אחרי זה אומרים לך, אנחנו רוצים עוד? בהחלט כן. המשפחה ידעה מה קורה, ולאורך כל ציר ההתקדמות, ולאורך כל ציר המסע ומתן, המשפחה הותקנה, וידעה מה הסטטוס ולאן הדברים הולכים. הכל ידעו או חלק? הם ידעו מה שהם צריכים לדעת. הוא גר לא רחוק ממצפה הילה, אבל לבית משפחת שליט בחר להגיע פעמים ספורות בלבד. נכון לעשות איזושהי הפרדה מקצועית ולהפריד את הפן הרגשי מהפן המקצועי, כי בהחלט כשאתה נפגש ממשפחה, אתה שומע הרבה מאוד אלמנטים שנוגעים לך כאבא, כהורה, כאב לחיילים, בהחלט זה עושה את שלו. הנה, זה שחטה. זה עם הכחול? זה עם הכחול, הוא שר המודיעין המצרי. רגע לפני שהטלוויזיה המצרית שידרה את התמונות האלו, הצוות הישראלי מזהה ומחליף כמה מילים עם גלעד, באמצעות קשר בין מחשב נייד שהוא עבר למצרים, ומחשב שהיה בידיהם. מגיע גלעד יחד עם בחירי המודיעין המצרי ברכב. מצב טוב, נרגש מאוד. אנחנו מתרגשים לא פחות ממנו, בהחלט אז אתה מתחיל להבין את ה... את העוצמות שאתה מקבל, שאתה מקבל את גלעד, שאתה מזהה אותו. משפט ראשון שהוא אומר לכם, אתם אומרים לו? שלום, אני בסדר. מה? אם אני זוכר נכון, שלום, אני בסדר. כשכל המדינה התרגשה מהחייל ששב הביתה, ירון היה שם קרוב אבל בצל. רגל של 30 שנים קשה לשנות. ואז נפגשת עם גלעד בשנה האחרונה כמה פעמים. נכון. למה נפגשתם? על מה מדברים? נפגשתי בתור בן אדם, בתור בן אדם שמאוד מאוד מעריך את היכולת שרידות שלו והישרדות שלו במהלך תקופת השבי, כאבא, כהורה לחיילים. הרגשתי איזשהו חיבור גם, אני חושב שזה משהו שהוא פנימי אולי. ירון השתחרר משירות הביטחון הכללי קצת אחרי ביצוע העסקה. בנו אגב התגייס לאחרונה לשריון גדוד 71, אותו הגדוד של גלעד. עדיין מרגש גם שנה אחרי. עכשיו לחשוב